לדרגה של הקדוש ברוך הוא בעצמו, שאנחנו פה קוראים, פה זה נקרא סובב כל העמים, על מה שאנחנו מדברים פה, אין שום יחס לעולמות. העולמות העליונים והתחתונים הם בדיוק אותו דבר. זה כמו משל, מלך מאוד גדול, נכון? זה, ובסוף אדם זה קצת אולי שונה, אבל הרוממות של המלך, כן? שזה, הבן אדם העני או הבן אדם העשיר או הבן אדם פחות, כולם אותו דבר בשבילו. מצד הרוממות שלו, כולם שווים. זה עם. כולם, הוא עם, הוא קצת יותר עשיר, הוא קצת יותר, כולם שווים. נכון? אבל במתי שאנחנו מתייחסים למלך באופן של הנהגת המדינה, אז בטח שיש מישהו, יש את העשיר, יש את העני, יש את המיניסטר, יש את השרים, וכולי וכולי. ההשגה, מה זה השגה? ההשגה, אין ידי. השגה? מי אמר השגה? השגה? השגה זה לא, זה... השגה זה מה שהאדם משיג, מבין, ההבנה של האדם, מה שהאדם תופס במוח שלו. אז עוד פעם, מצד הרוממות של המלך באמת כולם שווים, אבל מצד ההנהגה, איך שהמלך כבר מתייחס לעולמות, אז בטח שיש יש, יש, יש את השרים, יש את השר, השר שמטפל, השר החוץ, שר הפנים, שר הזה, יש כל אחד את התואר שלו. וכמו שכתוב, אני השם לא שיניתי. וזהו מה שנאמר, אני השם לא שיניתי, שבריאת כל העולמות כולם, אינה פועלת שום שינוי כלל בו יתברך. זה מה שאנחנו מסבירים. שכל בריאת העולמות לא פועל בו שום שינוי. וכמו שאומרים, אתה הוא עד שלא נברא העולם, אתה הוא מי שנברא. פירוש, הוא ממש בלי שינוי. כי עולם הזה וכל העולמות העליונים אינם פועלים שום שינוי באחדותו יתברך, בעברה מים ליש. עוד הפעם, הקדוש ברוך הוא בעצמו, מה זה מורה? אז מורה על אחדות. יש רק אחד. יש רק מציאות אחת בעולם. יש רק אלוקים. יש רק את הקדוש ברוך הוא. האם אלה, אם יש עולמות, זה כבר פוגע באחדות של הקדוש ברוך הוא, לא? כי הרי הקדוש ברוך הוא כבר לא לבד. כביכול. אז זה פוגע באחדות שלו. יש דבר שחוץ מהקדוש ברוך הוא. אני אומר לא. מבחינת הסבב כל העמים, איך שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, לא פעל שום שינוי בעולמות. שכמו שהיה הוא לבדו, הוא יחיד ומיוחד קודם בעברם, כן הוא לבדו, הוא יחיד ומיוחד אחר שברם. משום דקולה קמה כלא חשיבה וכעין ואפס ממש. כמו שהקדוש ברוך הוא היה לבדו לפני שנברא עולם, כמו כן הוא אחרי שנברא עולם. כי עוד הפעם, ביחס לקדוש ברוך הוא בעצמו, הם כאילו לא נחשבים שום דבר, כעין ואפס. איך שהקדוש ברוך הוא מתייחס לעולמות, אז החשיבות של הנבראים יש לה חשיבות. אז ביחס לאיך שהקדוש ברוך הוא מתייחס לעולמות מבחינת עמימה לכל העמים, אז כן יש הבדל בין עבירות ומצוות. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהודים יקיימו תורה, רוצה שיעשו מצוות. אבל זה ביחס איך שכבר הקדוש ברוך הוא מתייחס אלינו. אבל ביחס לקדוש ברוך הוא בעצמו, הוא רם ונישא. כן, זה מובן? ואנו, לפי שכל גדר הבריאה אינו אלא מצד מידת המלכות, שהיא זיו והרע בעלמה. אבל הוא יתברך בכבודו ובעצמו רם ונישא מכל גדר העולמות, ולפיכך אינו משתנה כלל על ידי בריאת כל העולמות. מה זה רם ונישא? רם ונישא. זה... רוממות. רוממות. זה... כן. ונישא? רם ונישא זה מילה רודפת. הוא מנוסה. למעלה מכל העניונים. ועל דרך משל, אור השמש לגבי גוף כדור השמש. שינה אלא הערה לבד מן השמש, שינה פועלת שום שינוי בשמש.
דאין שום נפקא מינה ושום שינוי, נפקא מינה ושינוי בשמש, בין אם הוא יום המעונן, שאין אורו מגיע לארץ, אל הארץ בכל תוקפו, או הוא יום בעיר באמצע, הקיץ, כשיש שרב וחום עצום בעולם. לכל השינויים אלו באור אינם עושים שום שינוי בגוף כדור השמש. כן. מקורו של האור. כי הערה לבד אינה עושה שום שינוי במאור. להיות שהערה אינה חלק מגופו ועצמותו של גוף כדור השמש. Okay. אלא רק הערה באלמה. ככה, כוח האלוקי, הבורא והמחיה את העולמות, הוא רק הערה לבד מאיתו יתברך. שאינו פועל שום שינוי בו יתברך. לפיכך, אתה הוא עד שלא נברא העולם, ולאחר שנברא העולם בשווה ממש. כן, אבל... כדור השמש, זה המשל. כן, אבל המשל פה, זאת אומרת, הקשבוך הוא, מתי הוא מתחוגג על עם ישראל, זה, על התורה המצוות שאנחנו עושים, או אנחנו לא עושים, דווקא זה פועל עליו. זה מה שאנחנו מסבירים, זה רק מבחינת מידת המלכות של הקשבוך הוא. אבל המהות של הקשבוך הוא נשאר אותו דבר. כן, אם אנחנו כבר מדברים על בחינת הסובב כל העמים, אין שום יחס, אין שום חשיבות למעשה התחתונים. אין שום חשיבות לעולם. העולם הקטן, העולם הגדול, הגויים, היהודים, זה הכל אותו דבר. ביחס לבחינה הזאת. אבל מצד שני, ביחס איך שהקדוש ברוך הוא מתייחס לעולם, ואיך שהקדוש ברוך הוא רוצה בבריאת העולם, ורוצה למלוך, זה מידת המלכות, שיהיה נרגש את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בתוך העולם, מבחינה הזאת היא בטח שיש הבדל. שיש הבדל בין מעשה המצוות ומעשה העבירות, וזה עושה אפילו השפעה בכל העולמות וכו' וכו'. כממה לכל העמים זה לא רק הימצאותו של הקדוש ברוך הוא רק בעולם הזה הגשמי, ממה לכל העמים נמצא בעולם האצילות, זה האור הממה לכל העמים. מתלבש בכל העולמות, כל העולם לפי הדרגה שלו, אבל זה לפי, מתלבש בכל סדר השתלשלות. אבל סדר השתלשלות זה כבר מורה על אופן הנהגת הקדוש ברוך הוא את העולמות. אופן הנהגה של הקדוש ברוך הוא בעולמות זה על ידי 10 ספירות. כן? אז על ידי 10 ספירות הקדוש ברוך הוא מעניק את העולמות. לכן גם מובן כל הדברים, איך שלפעמים הקדוש ברוך הוא כועס, לפעמים הקדוש ברוך הוא מתגלה כמו גיבור מלחמה, הקדוש ברוך הוא מתגלה כמו זקן. כל השינויים האלו, חס ושלום לייחס את זה לקדוש ברוך הוא בעצמו. כי רק הקדוש ברוך הוא, עוד הפעם שאנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא בעצמו, הקדוש ברוך הוא פשוט בתכלית הפשיטות. כל השינויים האלו, לא, אי אפשר לייחס את זה חלילה לקדוש ברוך הוא. או אפילו מתי שאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא שומע את כל תפילתנו. זה לא ביחס, אז מה, הקדוש ברוך הוא לא רצה להטיב לאדם, לא רצה לתת לו משהו, עכשיו שהוא מתפלל הוא נותן לו, מה, הקדוש ברוך הוא משנה את הדעה שלו? חס ושלום. אנחנו לא מייחסים את השינויים האלו אף פעם לקדוש ברוך הוא בעצמו. כי הקדוש ברוך הוא לא האדם הוא אשר, לא איש הוא. הקדוש ברוך הוא לא שייך לשום שינויים. כל אופן הנגד של הקדוש ברוך הוא והתייחסותו של הקדוש ברוך הוא כלפי העולם, דווקא בהם יש את השינויים. על פי כל הנ"ל יובן, איך שדווקא ההתבוננות בו אור אינסוף ברוך הוא בכבודו ובעצמו מביאה את האדם לידי אהבה רבה כזו, להיות בבחינת ביטול אליו יתברך לבדו, בבחינת כלות הנפש ממש, כמו שהוא ממשיך. עד עכשיו הסברנו שכל ההתבוננות הזאת היא צריכה להביא את האדם לאהבה רבה. האהבה רבה הזאת היא צריכה להביא אותו לידי, להכניע את הגוף שלו ואת הנפש הבעמית שלו. ואי לזאת תשתפך הנפש אל הכי קביע ממש, להיות נחשפה וגם קלטה נפשי להיות בבחינת ביטול ממש, אליו יתברך לבדו, וכמו שכתוב, מי לי בשמיים. על ידי שהאדם מתבונן כיצד כל העולמות כולם, כולל החיות האלוקי שבתוכה, אין להם שום חשיבות ותפיסת מקום לגבי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, יתעורר בתשוקה עצומה להתאחד עם הקדוש ברוך הוא באחדות גמורה. שלא יחפוץ בחיצוניות העולמות, מאחר שנתאבו מבחינת הערה באלמה, ואף גם בחינת כוח האלוקי שמבעה את העולמות, לא זאת היא עיקר חפצו.
כי אם כל חפצו ומגמתו הוא להיכלל ולהיבטל אליו יתברך. זה ההתבוננות הזאת, היא איך שכל העולמות נבראו רק מבחינת זיו של הקדוש ברוך הוא. זה מעורר אצל האדם, או צריך לעורר אצל האדם, את האהבה ותשוקה להיכלל, להתייחד עם הקדוש ברוך הוא ברבודו ובעצמו, בזה שהאדם מגיע להבנה על ידי אותה התבוננות, שכל בחינת העולמות היא רק מבחינה זיו של הקדוש ברוך הוא, אז ממלא הוא לא מחפש רק את החיצוניות של העולמות, שזה המעשה ידיך של הקדוש ברוך הוא, הזיו, אלא הוא מחפש להידבק בקדוש ברוך הוא ברבודו ובעצמו, והיא בחינת כלות הנפש, כמו שכתוב, נחשפה וגם קלטה נפשי. דקלות הנפש, היינו שאדם הוא בבחינת ביטול ממש אליו יתברך לבדו. ועל אהבה זו נאמר, כי לי בשמיים, מי לי בשמיים, שאין אדם רוצה בשום דבר. גם לא להיות כמדרגת הנאצלים העליונים הנמצאים בשמיים. היינו בעולמות עליונים. וכל רצונו הוא רק להיכלל ולהידבק במהותו ועצמותו יתברך. שהאדם גם... הבחינה לאהבה הזאת זה שהאדם אפילו לא רוצה להיות מי לי בשמיים, הוא אפילו לא רוצה להיות בדרגה של המלאכים העליונים. הוא רוצה להיות בדרגה שהוא רוצה להיכלל בהקדוש ברוך הוא ברבודו ובעצמו. וזהו שכתוב, אני השם לא שיניתי ואתם בני יעקב לא קיליתם. פירוש שהנביא מטמא על ישראל, הרי אני השם לא שיניתי, ומפני מה לא קליתם שאין לכם כלות הנפש. זהו גם הפירוש הפנימי בפסוק, אני השם לא שיניתי ואתם בני יעקב לא קליתם. הפירוש הפשוט ואתם בני יעקב לא קליתם הוא בדרך ניחותה, לבני יעקב הם נצחיים ולא שייך בהם כיליון. אולם הפי החסידות, מה שנאמר ואתם בני יעקב לא קליתם, הוא בלשון תמיה, שהנביא מתמה איך ייתכן שבני ישראל מתבוננים, איך שהשם, איך שאני השם לא שיניתי ואינם באים לידי כלות הנפש. פירוש הפשוט פה, מה שנאמר הנביא אומר שאתם בני יעקב לא קליתם, שחז ושלום הם לא יהיו נכלים על ידי אומות העולם, שבני יעקב הם יהיו נצחיים כל הזמן, הם, בני ישראל הם יהיו כל הזמן קיימים. אבל הפירוש על פי חסידות זה שהנביא שואל, איך אתם בני יעקב מתבוננים בהשם, אני השם לא שיניתי, בכל זאת לא קליתם, לא, אתם לא מגיעים לבחינת כלות הנפש. כי המתבוננות, כפי שאנחנו מסבירים, של אני השם לא שיניתי, איך שכל חיות העולמות הוא רק מבחינת זיו והרע מהקדוש ברוך הוא, צריכה להביא את האדם לבחינת כלות הנפש. ועל ידי זה האדם מגיע לבחינה, כמו שהתחלנו בתחילת המאמר בפרק הזה, שמפריע את האדם לצאת ממאסר הגוף. כי הרי הסברנו יעקב, שאברהם אבינו יצא ממאסר הגוף. איך האדם יכול לצאת ממאסר הגוף? לא מספיק שאדם יתבונן בדברים שבעולם, אלא צריך להתבונן איך שהקדוש ברוך הוא בכלל רם וניסה מכל זה. זה שהוא מתבונן בזה, אז האדם מרומם את נפשו וגורם לו להידבק, הרצון להידבק בקדוש ברוך הוא ברבודו ועצמו, ועל ידי זה אדם יוצא ממעשה שלו.